פתחה את לכתרות המגזין. כבר כמעט חצי שנה יושב דני דינור בבית כלא בקיטו, אקוודור, ממתין לפתיחת משפטו. חצי שנה במהלכה הוא שב ומבקש מתנועת חב"ד העולמית לסייע לו. דינור טוען כי התנועה נותנת מחסה לאדם שגנב ממנו מאות אלפי שקלים, הפליל אותו בחטיפה ונעלם. הבעיה הגדולה ביותר שלו היא שהאדם שאותו הוא מאשים הוא שליח של חב"ד, אדם מוערך מאוד, ואילו הוא סוחר סמים לשעבר שכבר ישב בכלא. האם זו סיבה מספיק טובה לא להקשיב לו? יעל גרינשטיין ואריק וייס יצאו למסע בעקבות הרב, החטיפה המסתורית והמזוודה שנעלמה. del turco. Fue un gran error. Yo deseo que mi familia y todo el mundo me perdona. אני התחננתי על החיים שלו, התחננתי, אמרתי, רבותיי, הוא הודע, הוא הולך לשלם את הכסף, הארגון שלו ישלם את הכסף. Ahora quiero regresar el dinero lo más pronto posible. Por favor, mi querida familia, ayúdame a salir de este problema que yo causé. בן אדם שם לו את הרובה על הראש, אומר לי, אני לא מאמין למילה שהוא מדבר, לשום מילה שלו. אף אחד לא הבין איך לעזאזל הרב תומר רותם גמר כך. כלוא יחד עם סוחר סמים בינלאומי בווילה מוקפת שומרים חמושים. לכולם היה ברור, שליח חב"ד באקוודור הצליח להסתבך עם האנשים הלא נכונים. יום שני בערב מגיעה הדרישה, אנחנו דורשים $500,000 למען שחרורו. כמה ימים לאחר שליחת קלטת הכופר, החוטפים משנים את דעתם, וב-4 באוגוסט 2011 הם משחררים במפתיע את הרב רותם. אחרי 6 שנות שליחות בדרום אמריקה, הרב ומשפחתו עולים על מטוס ונמלטים לישראל, משאירים מאחוריהם את בית חב"ד הנטוש ולא מעט סימני שאלה. I am fearful for his life. I am fearful for his well-being. This is a very, very delicate thing. כבר 5 חודשים דני דינור יושב בתאו הצפוף בבית הכלא ורנו בעיר קיטו וממתין לפתיחת משפטו. על פי התובע המחוזי, זה האיש שסיבך את הרב רותם בפרשה שכמעט עלתה לו בחייו. Hola, inspector, ¿cómo estás? Hola, ¿qué pasó hoy? ¿Cómo está? דינור חשוד שחטף את הרב יחד עם ארגון פשיעה מקומי מתוך מחשבה שבחב"ד לא התקשו לגייס את $500,000 שדרש. החלק המטריד ביותר בסיפור הזה, דינור היה בן בית בקרב משפחת הרב. הגעתי לארץ זרה, כמעט ולא מכיר פה אנשים, והוא הגיע לדרגה שהוא הפך להיות החבר הכי קרוב שלי. וחשבתי שהוא התחנה בשביל לצאת לדרך חדשה. הוא בא לכאן, ואני, כל יהודי שמגיע לכאן, אני מתחבר לעניינים, כמובן אני שמח תמיד לסייר לו בפרנסה שלו ובעניינים שלו. במקרה שלנו דודי עוסק בעסקים לא חוקיים, ואני יודע איזה יפה. לאקוודור דינור הגיע לפני יותר משנתיים, זמן קצר אחרי שהשתחרר ממאסר ממושך שאותו ריצה באוסטריה ובישראל. דני היה מיתוס מסתורי. רק מעטים ידעו שהצעיר החיפאי שעזב את ישראל בתחילת שנות ה-90 הפך לאחד מסוחרי הסמים הגדולים של לוס אנג'לס. הוא מהר מאוד עבר את הגבול למקסיקו, קולומביה, בדרום אמריקה, הוא הסתובב שם בין 20 ל-30 שנה, הוא יודע ספרדית כמו עברית. אני יודע שהיו לו תקופות שהוא מגלגל כסף, פתאום הוא היה נוחת בארץ ל3-4 ימים, ועושה מסיבה אחת גדולה. פרח, אתה מתעורר, אתה מוצא איזה מתנה, 100 גרם מתנה מדני, מהשמן, פינוי שלו, השמן, דובי. עם ההיסטוריה המפוקפקת של דינור אין פלא שסיפור הנס על הרב שהצליח להינצל מידי המאפיונר בדרום אמריקה התפשט במהירות בקהילת חב"ד. תודה לקדוש ברוך הוא על הנס הגדול, הוא כאילו לא האמין שהוא יוצא מזה, או לא ידע איך הוא יוצא מזה, הם מאוד מאוד מתפעמים מהנס שקרה להם. חב"ד יחצנו את הסיפור על הרב שנחטף באקוודור, ושניסו לסחוט אותו, ושזה עוד רב מופלא,
והכי קל היה להם לשווק את זה ככה, שהנה הרב הגיבור מסר עדות למשטרת אקוודור וחזר לישראל, והוא נותן הרצאות לתלמידים של חב"ד, והיהודי נמק בכלא. מי יבדוק? את המפנה הזה בעלילה היה קצת קשה לצפות, אבל סוחר הסמים דינור כבר כמעט חצי שנה יושב בתאו המצחין שבקיטו ומתעקש. האיש הלא נכון יושב מאחורי הסורגים. אף אחד פה לא חיפש את הרב, אני קיוויתי בכל מאודי שזה לא הוא. הוא היה החבר הכי טוב שלי, מה אני ארצה עכשיו שדווקא הוא? התובע אומר, אני יודע שהרב גנב את הכסף, אבל מה? לדני דינור אסור לחטוף אנשים. לטענת דינור הוא נפל קורבן למזימה מתוחכמת שטבע לא אחר מאשר כבוד הרב עצמו. על פי דינור הרב גנב ממנו $150,000, הפליל אותו בחטיפה ונעלם. הוא מטייל בעולם, טוב לו, יש לו את הכסף לבזבז, חיים טובים, מה? $150,000? זה לא רע. הגרסה של דינור מציגה את הסיפור הזה באור שונה לגמרי, והיא מתחילה בפרח היפהפה הזה. הוא נקרא פרוטאה. וזה היה מיזם עסקי שהיה אמור להפוך לחרטיס היציאה של דינור מחייו הישנים. כל החיים שלי שמרתי את הילדים שלי רחוק מהעיסוקים שלי, וסוף סוף יכלתי להביא את הבן שלי לעיסוק שמתאים גם למשפחה, וזה היה פרח פרוטאה. הטעות הגדולה ביותר שלו, כך לטענתו, הייתה שהפקיד ל-24 שעות מזוודה ובה הסכום ההתחלתי שאותו גייס במשרדו של הרב רותם. הוא בא לכאן והוא אומר לי, ברוך השם, כסף, עכשיו מתחיל עבודה, נבין, יופי לבריאות. אפשר לבקש טובה, אני יכול להשאיר את הכסף כאן. איפה כאן? בחדר הזה? הגרסה הזאת של הרב צולמה במהלך בדיקת פוליגרף שאותה עבר באקוודור. הרב לא יודע שהוא מצולם, ובעדות הזאת הוא מודה שידע כי המזוודה שהפקיד אצלו דינור מלאה כסף. עובדה שאותה יכחיש מאוחר יותר. אמרתי לו, דודי, אני לא בנק, אני לא רואה זה. תחביא אצלך, תשאיר אצלך. אין לי מקום, אין לי בית, אין לי מקום מי שאני יכול לסמוק. דודי בחור משכנע ובחור נחמד וזה, וקשה לי להגיד לו לא. ובטיפשותי כי רבה אמרתי לו כן. כשדינור חוזר לאסוף את הכסף, הוא מבין די מהר שמשהו השתבש. אני נכנס 2 צעדים, פתאום אני רואה את אשתו רבקה יוצאת מהמטבח. רבקה אומרת לו, אתה יודע שהיה כאן פריצה אתמול. לקחתי ימין, עליתי במדרגות, רצתי למשרד, פתחתי לדלת, אין תיק. אין תיק. היה הרבה יותר פשוט לפקפק בגרסה של דינור אלמלא דבר אחד, בדיקת הפוליגרף שאותה עבר הרב רותם. לפני כשנה קיבלנו שיחת טלפון מדני דינור, ביקש מאיתנו לשלוח בודק פוליגרף לאקוודור לעשות בדיקות פוליגרף. בסדרה הראשונה הוא נשאל, האם באמת הייתה בביתך פריצה לפני כחודש בשעות הערב? השאלה השנייה הייתה, האם אתה גנבת את התיק עם הכסף מהמשרד בביתך? והשאלה השלישית הייתה, האם התיק עם הכסף שהיה במשרדך נגנב על ידך? ועל השאלה הזאת הוא גם ענה בשלילה. וכל השאלות הרלוונטיות שציינתי בפניך, הוא יצא דובר שקר. עד כמה בעצם הממצאים היו חד משמעיים? יש איזה טווח סטייה כלשהו שאפשר לדבר עליו? הממצאים הראו שהסיכוי שהוא דובר אמת הם פחות מ-0.0%. מכאן הפרשה הזאת רק הולכת ומסתבכת, כי כאשר המשקיע של דינור שומע שהרב נכשל בבדיקת הפוליגרף, הוא שולח נציגים מטעמו לאתר את הכסף האבוד. אני נכנס אותם לאוטו, הם שמים לי כובע שחור כזה על העיניים, אומרים לי אין לנו ברירה, אנחנו צריכים לצאת חגורה, אנחנו לא רוצים שתדע איפה הבית. השניים נלקחים לדירת מסתור והחוטפים שולחים למשפחת הרב קלטת, שבה הם דורשים פיצוי של $500,000. Por favor, mi querida familia, ayúdame a salir de este problema que yo causé. החבר'ה שם רצו להרוג אותו. אומר לי, תשמע, הוא אסור לו לחזור, הבן אדם הזה. אני התחננתי על החיים שלו. התחננתי, אמרתי, רבותיי, הוא הודע, הוא הולך לשלם את הכסף. הארגון שלו ישלם את הכסף.
אלא ש3 ימים בלבד לאחר החטיפה השניים משוחררים. דינור טוען שזה קרה רק בגללו. אחרי הבחינות שלי הם סיכמו שלא הורגים אותו, הוא חוזר הביתה ומביא לי $10,000 שזה ההוצאות של החטיפה. האם דני דינור עמד מאחורי החטיפה הזאת, או שבאמת היה קורבן של תרגיל העוקץ שתכנן הרב? שלום, אני מחפש את מנחם? במשך יותר מחודש אנחנו מנסים לקבל את גרסת הרב רותם לאירועים, אבל ללא הצלחה. יש חדש? יש משהו? מישהו? נקבל איזה... לא, חבר'ה. יושב בן אדם בכלא, טוען שהוא יושב בכלא בגלל הרב תומר. ראוי שמישהו ייתן איזה סוג של תשובה. אבל אני לא יכול לתת תשובה על משהו שהוא לא בסמכותי, הוא לא שייך אליי. בבית חב"ד בישראל טוענים שהם לא יודעים היכן נמצא הרב, וגם במרכז חב"ד העולמי בניו יורק, שם מתגורר כיום הרב רותם, מתנערים מאחריות כלשהי. אני מקווה שבחב"ד יתעוררו סוף סוף. הם הכניסו את הראש לחול, כמו אתה יודע, כמו בת יענה, שהם ממשיכים בחיים, הכל בסדר. הרב נעלם וכך גם הכסף. רק דני דינור, שלרגע היה נדמה לו שהצליח להשאיר את העבר הרחק מאחור, נשאר בסופו של דבר בדיוק באותו מקום. ושם ככל הנראה הוא גם יישאר בשנים הקרובות. כן, אריק וייס איתי באולפן, שלום לך. איפה המזוודה, יודעים? אז זו באמת שאלת $500,000, ובחב"ד מסרבים להגיב עניינית, אבל אנחנו כמובן לא מתיימרים לקבוע האם הכסף אכן נגנב כפי שטוען הרב עצמו, או שמה הרב גנב את הכסף כפי שטוען דינור. אנחנו מדברים עם אנשי חב"ד והם אומרים לנו בסופו של דבר הרב במצב כלכלי לא טוב, הוא נסמך על הקהילה הרבה, על הארגון עצמו. האם זו אינדיקציה למשהו? יכול להיות. ותגובות מצד משפחת הרב? גם במשפחת הרב, גם בארגון חב"ד אומרים לנו שהוא בסופו של דבר מאוד מאוד מפחד על חייו. זו הסיבה שאנחנו לא מצליחים להגיע אליו כבר למעלה מחודש. יחד עם זאת, לפני כחודשיים הוא מתראיין אצל עקיבא נוביק ואמיר זוהר בידיעות אחרונות, והוא מכחיש כל קשר להיעלמות התיק, והוא עוד אומר להם, ואני מצטט, דני דינור הוא אדם עם קופת שרצים שהשתמש בבית שלנו ככיסוי לפעילות עבריינית. יום אחד הוא יצא מדירה אלמונית באמסטרדם, מבוטר במזוודה דרך החלון, הישר לתעלה. ככה מדבר רב בישראל. אריק וייס, תודה רבה לך. תודה.